סוכו דף מם ווב. אנחנו נתחיל 9 שורות מסוף העמוד הקודם. אומר רב יהודה אומר שמואל, לולב שבעה וסוכה יום אחד. מה הכוונה? על הלולב מברכים 7 ימים, כל יום ויום יש ברכה, אבל על הסוכה מברכים רק ביום הראשון. מה איתיימה? לולב דמפסק לילות מימים, כל יום מהמצווה באפה נפשיו. לולב, שאי אפשר ליטול לולב בלילה, אז כל יום ויום מימי החג זה מצווה חדשה, לכן מברכים מחדש. סוכה דלא מפסק לילות מימים, כולו 7 כחד יום מאריך אדמו. כך סבר שמואל. ורבי בבר חונה אמר רבי חנון להפך, סוכה 7 ימים מברכים ולולב רק יום אחד. מה איתה אמה? סוכה דאורייתא, שכל השבוע זה מצווה דאורייתא, אז מברכים 7 ימים. לולב שזה רק דרבנן והיום הראשון זה דאורייתא, סגי לי הברכה ואחד יום השעה זה דאורייתא. כי אתר רבין אמר רבי יוחנן, אחד זה ואחד זה 7. גם על מצווה לרבנן מברכים כל יום ויום. אמר רבי יוסף, נקות דרבי ברברכונה בידך, דקולו אמורוי קיים מקוותי בסוכה. קח את מה שרבי ברברכונה אמר, שעל הסוכה מברכים 7 ימים, כי גם רבין מסכים איתו בסוכה. ואפילו ששמואל למעלה חלק, יש לנו כלל שמואל ורבי יוחנן שחולקים הלכה כמו רבי יוחנן. אז לכן בסוכה מברכים כל יום ויום, כיוון שזה מצווה דאורייתא מברכים כל יום. מיתווי העושה כתוב בברייתא ככה, העושה לולב לעצמו אומר ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, כשהוא קושר את הלולב, כשעושה אותו, מכין אותו, נטלו לצאת בו, אומר ברוך אשר כי נשארנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב, ואף על פי שברך עליו יום ראשון, חוזר ומברך כל 7. רואים כאן מפורש שעלולה מברכים 7, לא כמו שרבי בבר חונה אמר בשם רבי יוחנן. וממשיכה הברייתא ואומרת, העושה סוכה לעצמו אומר ברוך שחיינו וקיימנו וכו', נכנס לשב בה אומר אשר קדשנו במצוותיו וצבענו לשב בסוכה. ופה פתאום כתוב, וכיוון שברך יום ראשון שוב אינו מברך, לא כמו שרבי יוחנן אמר שסוכה 7, מפורש כמו שמואל. בישלם אומרת המעקש ילולב הלולב, על מה שרבי יוחנן, מה שרבי ברכן אמר בשם רבי יוחנן שלולב יום אחד, קש סוכה סוכה, על מה שרבי יוחנן אמר שסוכה מברכים 7, פה כתוב יום אחד כמו שמואל. בישלם הלולב הלולב לא קשיה, כאן בזמן שבית המקדש קיים, שלולב הוא דאורייתא, אז לכן הברייתא אומרת שמברכים כל יום, ורבי יוחנן דיבר בזמן שאין בית המקדש קיים, אלא סוכה סוכה קשי. עונה הגמרא, תנאי דתניא, באמת זה מחלוקת תנאים. בוא נראה. תפילין, כל זמן שמניחן מברך עליהם דברי רבי. רבי אומר, אדם שמניח תפילין וחולץ אותה, ועוד פעם לובש, וחולץ, ולובש. בכל פעם שהוא לובש אותה, רש"י אומר, אפילו 100 פעמים ביום, צריך לברך. אותו דבר גם בסוכה, אפילו שזה כיום אחד ארוך, אבל בכל יום ויום, הוא כמו אדם שמניח תפילין מחדש, מברך על הסוכה מחדש. חכמים אומרים, אינו מברך על השחרית בלבד. אז אותו דבר הסוכות, כיוון שזה כמו יום אחד ארוך, מברכים פעם אחת. אז אם כן, הברייתא שקראנו עכשיו זה חכמים, ורבי יוחנן פסק כמו רבי. איתמה, אביה אמר הלכתא כרבי, ורוב אמר הלכתא כרבונו, שמברכים פעם אחת. אמר לרב מורי ברודה בס שמואל, חזינא ליה לרובה בעצמו, זה לא עביד כשמעתא, שהוא לא נהג כמו שהוא אמר, אלא מקדים וקאי ועי לבית הכיסא, ונפיק. הוא יוצא, ומה שיודע ונוטל ידיים, ומנח תפילין ומברך.
וכי יצריך זימנה חינה, אי לבית הכיסא, ונפיק, ומה שידי, ומנח תפילין ומברך, מברך פעם שנייה, כמו רבי, כמו רבי יוחנן, שסוק המברכים שיבו, ועננמה כרבי אבדינן, ולכן גם בסוכה מברכינן כל שיבה. ככה יוצא להלכה. הגמרא מסיקה שעל הסוכה מברכים כל יום ויום, כמו רבי בתפילין. ומה עם לולב? אומר רש"י גם כן כל שיבה, אפילו שזה רק דרבונון, אז אנחנו סוברים גם כן רב לקמן בגמרא, וגם שמואל למעלה, וגם רבין בשם רבי יוחנן, סבר שעל הלולב מברכים שיבה. אמר מזוטרי חזין אלה לרב פופר דחול אימאס דמנח תפילין מברך. רבונו דבר אבשי, הם ינהגו יותר מזה. כל אימת דמשמש, דמשמשה באום מבורכה. יש מצווה לאדם כל הזמן למשמש בתפילין שלו. אז כשהם היו ממשמשים בתפילין, היו מברכים. איזה ברכה? הסוסת מביא בצד שהיו מברכים ברכה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמור חוקיו. ככה הוא מביא. כי הסיבה שהם ממשמשים בתפילין זה בגלל שיש מצווה כזאת. כמו הוא מביא דוגמה שהיו כאלה שבזמן שחולצים את התפילין לקראת הלילה, גם מברכים לשמור חוקה. טוב. אומר רב יהודה אומר שמואל, מצוות לולב כל שיבה. היינו שכל יום מברכים. רבי שועה בן לוי אמר, יום ראשון מצוות לולב, ביום הראשון תעשה ברכה. מכאן ואילך מצוות זקנים, על מצוות זקנים לא עושים ברכה. ורבי צחוק אמר, כל יום מצוות זקנים, ואפילו יום ראשון. מיד שואלת הגמרא, וקיים בנו יום ראשון דאורייתא. אז מתקנת הגמרא, אין מבר מיום ראשון. אז יחי, רבי צחוק זה בדיוק היינו דרבי שועה בן לוי. אתה צודק, אין מתגרוס לכן, אמר רבי צחוק. ואף רב סבר, כמו שמואל, כל שיבה מצוות לולב. איפה אנחנו יודעים? כי הרי מה היה לנו פה ויכוח? האם מברכים על מצווה דרבנן או לא? דאמר רב חייא בר אשי אמר רב, המדליק נר של חנוכה, נר חנוכה זה מצווה דרבנן, צריך לברך. רבי ירמיה אמר, הרואה נר של חנוכה צריך לברך. מה הם מברך? אמר רב יהודה, יום ראשון המדליק מברך שלוש, להדליק נר של חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו, ושהחיינו, זה היום הראשון. הרואה, שלא מדליק, מברך שתיים. כי הוא לא מברך להדליק, מברך אך שהחיינו, ושעשה ניסים לאבותינו. מכאן ואילך, מדליק מברך שתיים, ורואה מברך אחת. ומה מברך אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה, עונר חנוכה, וכאן ציוונו? עונה הגמרא, מי לא תעשו? לא תסור מכל הדבר שיגידו לך. היינו, אנחנו מחויבים לשמוע לתקנות רחמים, אז אפשר להגיד, ציוונו. אבל אנחנו מריצרו כמר, שאל אביך ויגדך, שיש לנו מצווה לשמוע בכל הזקנים. גם על הדברים החדשים שהם מתקנים, לא רק על הגזרות. אבל אנחנו מריצרו, הוא גרס, מסנה לו בעדיה, אמר רב, כל מצווה, כל שיבה מצווה תלולב, לא שלומדים את שיטתו של רב מחנוכה, אלא רב דיבר ישירות על לולב. תוסף כאן שואל שאלה מעניינת, למה רק על נר חנוכה, מי שאין לו נר ורואה, מברך? למה בלולב לא מברכים, מי שאין לו לולב, למה לא מברך שהוא רואה את החבר? אז תוסף אומר, תירוץ ראשון, חביבות הנס. חנוכה יש חביבות מיוחדת. עוד תירוץ אומר תוספות, כי בנר חנוכה יש הרבה אנשים שאין להם בתים. לכן תקנו להם לברך גם אם הם לא מדליקים על פתח הבית. אבל תוספות נתפלא. ומה תגיד במזוזה? למה הם לא מברכים כשהם רואים מזוזה? ומביא תוספות עוד פירוש. אתה לא יכול לתקן למישהו לברך ברכה שמי שעושה את המצווה בעצמו לא מברך. זאת אומרת, בלולב, מה מברכים? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. ומי שלא נוטל ורואה, מה הוא יברך? ברכה חדשה? מאיפה תביא אותה? אבל בחנוכה, שגם מי שמדליק מברך שעשה ניסים לאבותינו, אז גם מי שלא מדליק יכול לברך לפחות את הברכה הזאת.
טוב. תנו רבנו. העושה סוכה לעצמו אומר ברוך שהחיינו וכו'. נכנס לישב ואומר ברוך אשר קידשנו לשב בסוכה. הייתה עשויה ואומרת. אם יכול לחדש בדבר, לחדש בה איזה חידוש, בתפנות, בסכך, מברך. ואם לאו כשיכנס לישב ומברך שתיים, גם לשב בסוכה וגם שחיינו. אמר רבשי, חזין אלי לרב כהנא, דאמר לו, לכולו הכוס דקידוש, בכוס של הקידוש, בברכת הקידוש, הוא גם היה מברך שהחיינו, גם על היום טוב וגם על הסוכה, וגם היה מברך לשב בסוכה. תנו רבנו, היו לפניו מצוות הרבה. רשי נותן דוגמה, ליטול לולב, לשב בסוכה, להניח תפילין להתעטל בציצית. אומר ברוך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המצוות ויצא ידי כולם. רב יהודה אומר מברך על כל אחת ואחת בפני עצמה. אומר רב זעירא ותימא רב חנינא בר פופא הלכס כרב יהודה. ואמר רב זעירא ותימא רב חנינא בר פופא, מה הייתה מלא רב יהודה? דכתיב ברוך השם יום יום. מה הכוונה? וכי ביום מברכין אותו ובלילה אין מברכין אותו. אלא בא לומר לך, בכל יום ויום תן לו מעל ברכותיו. בשבת תברך ברכת שבת, ביום חול מעין של חול, ביום טוב מעין המאורה. אז אוכנמי, בכל דבר ודבר תן לו מעין ברכותיו, לא לברך ברכה אחת על הכל ביחד. ואומר, כן, אז וככה אנחנו פוסקים, בנושא הזה פוסקים כמו רב יהודה. אבל מעניין שבמיני תשעים וברכות, רבי יהודה אומר אותו דבר מאותו טעם, ושם לא פוסקים כמו. ואומר רב זעירא ותימא רב חנינא בר פופא. כיוון שהבאנו מימרא שרב זעירא, או רב חנינא בר פופא, מביאים עוד דבר. בואו ראה, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, כלי ריקן, כלי ריק, אתה יכול למלות בו עוד, מחזיק. אבל אם הכלי כבר מלא, גמרנו, אינו מחזיק. אבל מידת הקדוש ברוך הוא מלא, מחזיק. אדם שהוא מלא בתורה הוא יכול להחזיק עוד, ריקה אני לא מחזיק. שנאמר, והיה עם שמוע תשמע. אם שמוע, אם אתה רגיל לשמוע וללמוד, אז תשמע, תוכל ללמוד ולהוסיף. ואם לא, אבל לא שמעת שהיית ילד, לא רצית לשמוע, אז כבר לא תשמע, זה לא יצליח. דובר אחר, אם שמוע בישן, תשמע בחדש. אם אתה חוזר על התלמוד הישן, תוכל ללמוד חדש. ואם יפנה לבבך, שוב לא תשמע. קראנו במשנה מיד התינוקות וכו'. אומר רבי יוחנן, אתרוג בשביעי אסור. היום השביעי שסוכות אסור להשתמש בו. בשמיני מותר. זה האתרוג. סוכה אפילו בשמיני עצרת אסורה, עוד מעט נראה סברה. וריש לוקיש אמר, אתרוג אפילו בשביעי נמי, ברגע שגמרת להשתמש ולברך עליו, מותר להשתמש בו. ומה יקום מפלגה? מה סבר למצוותה התקצאי? ריש לוקיש אומר, האתרוג הוא קצה למצווה, קיימת את המצווה, גמרנו, אתה יכול להשתמש איתו. ורבי יוחנן, מה סבר לכולי יום התקצאי? הוא מוקצה לכל היום שבו מקיימים את המצווה. איסווי ריש לוקיש לרבי יוחנן. קראנו במשנה שביום השביעי מיד תינוקות שומטים את לולביהם ואוכלים את אתרוגיהם. כמו שאוכלים את האתרוגים של התינוקות, מה אליו? הוא הדין לאתרוגים של הגדולים? לא, תינוקות דווקא. שאת האתרוגים של התינוקות לא יקצו ממש למצווה. אותם אפשר לאכול. היא כדאמרה להפך. היית ורבי יוחנן לריש לוקיש. מיד התינוקות שומטים את לולביהם ואוכלים את אתרוגיהם. אז הוא מדייק, תינוקות כן? תינוקות אם גדולים לא. למה? כי זה התקצה לכל היום. אז דחה ריש לוקיש ואמר, הוא הדין אפילו גדולים. והי דקטני תינוקות, הוא חדימי תקטני שמהתינוקות לוקחים את האתרוגים, אבל לא רגילים לקחת מהגדולים. אומר לרב פופל הבאי, לרבי יוחנן, שאמר שזה הוקצה לכל היום. אז מה ההבדל בין סוכה ללולב? מה ישנה סוכה שהיא מוקצת אפילו ביום השמיני? ומה ישנה אתרוג שביום השמיני מותר? אמר לו, סוכה דחזה לבין השמשות.
למה? דהי תרמי לי סעודתה. אם מזדמן לסעודה עד בין השמשות. בא עם מיטה בגבה ומיכל בגבה. הוא צריך לאכול ולשבת ולאכול בסוכה. אז לכן התקצאי לבין השמשות של שמיני. ומיגו שזה התקצאי, מתוך שזה מוקצה לבין השמשות, התקצאי לכולו יוימה. דה שמיני. אבל אתרוג, דה לא חזה לבין השמשות, הוא כבר יצא בו בבוקר. אז לא התקצאי לבין השמשות של שמיני. ולכן, ולא התקצאי לכולו יוימה דה שמיני. ולוי אמר, אתרוג אפילו בשמיני אסור. מחמיר, יתום מרבי יוחנן. ואבוי דה שמואל אמר, אתרוג בשביעי אסור ובשמיני מותר, כמו רבי יוחנן. אחר כך קום אבוי דה שמואל, בשיתו עשית דלוי, והתחרט, חזר בו, והחמיר על האתרוג אפילו ביום השמיני. בבית מדרש, קום רב זיירה, בשיטתי דאבוי דה שמואל, היינו כמו שאבוי דה שמואל אמר בהתחלה, כמו רבי יוחנן, שבשביעי אסור ובשמיני מותר. דאומר רב זיירה, אתרוג שנפסלה, אסור לאוכלה כל שבעה, כיוון שזה הוקצה לכל השבוע, אבל בשמיני מותר. אומר רב זיירה, לא ליקני איניש אושנה לינוקה ביומתו וקמא. אדם שעוד לא יצא בלולב, שלא יקנה את הלולב שלו לתינוק, לילד קטן. מה איתה? אם ידי ינוקה מקנקני. קטן יכול לקנות, אבל הקנו יהיה לקנות בחזרה, לא מקני. ואז אחר כך שאבא שלו ייקח ממנו את זה, נמצא אשתה כך דקונפיק בלולב שאינו שלו. ואומר רב זיירה, לא למה איניש לינוק כדי יאיבנה לו חומידי ולא יאיבלה. שאדם לא יבטיח לתינוק שייתן לו משהו, בסוף לא ייתן לו. למה? שמדעת אל הגמור השיקרו, ילמד אותו לשקר, לא לקיים את מה שהוא אומר. שנאמר, לימדו לשונם, דבר שקר. ובפלוג תעלה רבי יוחנן ורב שמעון בן לקיש, כמו שהם חלקו עכשיו, לגבי האתרוג, אם הוא קצר, הוא קצר רק למצוותו, או לכל היום, יש עוד כאלה שנחלקו. מי? דאיתמה. הפרי שבעה אתרוגים לשבעה ימים. רב אמר, כל אחת ואחת יוצא בה, וברגע שהוא גמר לצאת בה, ואוכלה לאלתר. ורב אסי אמר, כל אחת ואחת יוצא בה, ואוכלה למחר. אמר עכשיו גורס, הופך את הגרסה. בכל אופן, מה אתה רואה? שאחד צובר, שברגע שהוא קיים את המצווה יכול לאכול, כמו ריש לוקיש, שזה הוקצה רק למצוותו, ואחד צובר שאסור כל היום, הוקצה לכולו יום. מה יקום מפלי? גם הסובר למצוותה התקצוי, מה סובר לכולו יום התקצוי. אומרת הגמרא, וענן בחוץ לארץ, דאית לן תרי יום, חוסים פעמיים, שמיני עצרת. זאת אומרת שהיום השמיני, אנחנו מתייחסים אליו כספק שביעי. איך רב דינן? אמר אביי, שמיני ספק שביעי, אסור. תשיעי ספק שמיני, מותר. אנחנו מדברים על האתרוג. האתרוג שאסור בשביעי. האם בחוץ לארץ, ביום השמיני שהוא ספק שביעי, מה קורה? אביי אמר, אסור. אבל ביום האחרון שהוא תשיעי ספק שמיני, מותר. מרמר אמר, אפילו שמיני ספק שביעי, מותר. בסור עבדי כמרמר, לכולה, רב שש אמרי לרבידי עביד כאבייה, והילחסה כאבייה. ותוספות אומר, מה הסברה? בגלל שגזרו בבבל אותו הסוכה. כיוון שהיום השמיני הזה הוא ספק שביעי, והסוכה עם מוקצה, גזרו גם על האתרוג. אבל ביום התשיעי ספק שמיני, שם כבר לא גזרו אותו סוכה. עד כאן דף ממבוא.